מצלם אותי? זה פדיחה, לא נעים לי. אני עושה כמו דל במצלמה. לא, נעל כפכף. מה, אני נראה לך כפכף אני? למה את זזה לי כל פעם שאני מדבר? שנייה. תחזיר לי את זה, כן, תתת איזה יפה, תודה. מה אמרת? מאיפה אף שלך? איזה אף? מה, אין לי אף. אף לך? תביא לך אף. אף לך. זה טוב איפה, גדול מדי. גדול מדי. וואלה, אני אלך לקצר אותו שלא יפול לי. אופ, מייקל ג'קסון. איך זה אף היהודי. פינוקיו שמי. זה לא אף. תגידי מה, זה אחת קרן? או אחד עין? אין לי תשוב. עוד מעט יגמרו לי האפים האלטרנטיביים פה. מה זה דבר עוד מה נראה לך קוצי?